אוקיי, אנחנו היום, איך אומרים את זה? מחזיק כמו החדשות. כן, אנחנו מראיינים את יונתן, ואנחנו נראה מה הוא יודע, מה הוא זה וזה וזה. אוקיי, אז יונתן, מה השם שלך? יונתן. מה השם המשפחה? שחר. מה אתה הכי אוהב? מיינקראפט. מה הקבוצה שאתה הכי אוהב? הפועל תל אביב. מה הקבוצה השנייה שאתה הכי אוהב? ישראל. מה הקבוצה השלישית? ברצלונה. עכשיו בוא נשאל אותך משהו אחרון. האם נולדת, כמו שאתם רואים למעלה בשיער, יש לו מין סלסול כזה. האם נולדת תמיד עם הסלסול הזה? אפשר להגיד. הבנתי. טוב, זה הרעיון שלנו עם יונתן שחר המעצבן. ביי ביי. עוד. מה אתה רוצה? רוצה להמשיך את הסרטון. טוב, כן זה... עכשיו אנחנו עושים רעיון על... בידו. עליי שוב. על המצלמה. עליו! בסרטון הבא. טוב, אז זה היה הסרטון עם המטומטם הזה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.